היא יצירת מסמך חלקי על סמך מסמך קיים. אז דבר ראשון, בואו נעשה מסמך קיים ראשון, חשבונית מס. ניקח פריט לדוגמה. עכשיו, אחרי שיצרנו את החשבונית מס, אנחנו רוצים לייצר רק נניח קבלה חלקית. אז דבר ראשון נלחץ על צור על סמך, ונבקש פה בצד ימין, אתם רואים למטה קצת קבלה. עכשיו, כמובן שניתן לשנות את התאריך ולייצר את זה על איזה תאריך שרוצים. נניח שקיבלנו את הכסף בראשון לשמיני. עכשיו, לא קיבלנו את כל הכסף. בואו נניח שלא קיבלנו את זה במזומן, קיבלנו את זה בהמחאה, בצ'ק. אתם רואים, הסכום יופיע לנו, זה הסכום המלא, 23.6. בואו נשנה את זה ל-10 ונעשה אוסף. אני בעצם עכשיו מייצר קבלה על 10 שקלים, כי זה מה שהביאו לי. כתוב לי למטה שזה על סמך חשבונית מס כך וכך, הכל נראה תקין, אני עושה הפקת מסמך. עכשיו, אפשר לראות שהקבלה סגורה, כי למעשה היא חלק מחשבונית. ניתן לראות פה, אתם רואים את הסימן הכחול הקטן, התו הזה מראה בעצם מה נוצר על סמך החשבונית מס, והפוך, על מה, אוקיי? או על איזה מסמך נוצרה הקבלה הזאת. עכשיו, אפשר להמשיך בצור על סמך ולייצר עוד קבלה. הוא מראה לנו שהיתרה היא 13.60, מכיוון שהרגע עשינו קבלה על 10. אז כמובן שנעשה קבלה. בואו נשנה את הסכום אבל לא ל-13.6, בואו נשנה את זה רק ל-3.6. אני רוצה שיהיה עגול. הפעם כן נעשה את זה במזומן, נעשה אוסף ונפיק את המסמך. עכשיו ניתן לראות שתי הקבלות סגורות, ובחשבונית מס בצד ימין שם בתו הקטן אפשר לראות שנוצרה על החשבונית הזאת שתי קבלות. דבר נוסף, אם נלך לצור על סמך, נראה שהיתרה בקבלה היא 10 שקלים. עכשיו אני מייצר חשבונית זיכוי על 10 שקלים. אני רוצה להראות לכם איך עושים חשבונית זיכוי חלקית. אז דבר ראשון, יופיע לנו בעצם לחמניה על כל הסכום. אוקיי, שתי לחמניות, 10 שקלים כל אחת, לפני מע"מ סך הכל 23.6. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה ללכת לעיפרון בצד ימין, לעשות ארוך שורה או מחק שורה. אם אתם מוחקים, פשוט עושים אחרי זה משהו חדש. נעשה לדוגמה עריכת שורה. במקום לחמניה בואו נכתוב החזר חצי לחמניה. סתם לדוגמה, נמחוק את האחד, נעשה כמות רק אחד, כי אנחנו מדברים רק על לחמניה אחת. והנה אני אעשה עכשיו שמור שורה, יצא לנו 11.80, זה חצי, וככה אני בעצם מפיק חשבונית זיכוי על חלק יחסי. כמובן ניתן, כמו שאמרתי, למחוק את השורה לגמרי, ולכתוב איזה תיאור שרוצים, כמובן מחיר ואוסף. אחרי שסיימנו שוב הפקת מסמך, וברגע הזה סיימנו. יש לנו חשבונית זיכוי, יש לנו שתי קבלות וחשבונית מס. החשבונית מס לא נסגרת מכיוון שהמערכת לא יכולה לחשב את החלק היחסי גם עם חשבונית זיכוי וגם קבלה. פשוט מאוד תסגרו. יש לכם את הסימן שאלה האפור, אתם לוחצים עליו, מסמנים והוא נסגר. ברגע זה סיימנו. יש לנו בעצם תמונה מלאה של גם חשבונית זיכוי חלקית, גם קבלות חלקיות, וזהו. ככה עושים בעצם בצור על סמך במערכת בצורה מסודרת מסמכים חלקיים.